נפתור שאלה עכשיו בבעיות גידול ודעיכה, גדילה ודעיכה, של ארבע יחידות. ארבע יחידות. אני לא אומר שאלון, כי כל שנה, כל כמה זמן מחליפים, אז שירו את זה לארבע יחידות, לא חשוב איזה שאלון זה יקרה. כמות הרכבים במגרש חנייה בקניון גדלה באופן מעריכי, עם עין, מעריכי, החל משמונה בבוקר. כן? החל משמונה. זאת אומרת, גדלה באופן מעריכי ככה שנוכל להשתמש בנוסחה שלנו של בעיות גידול ודעיכה. בשעה שמונה כבר חונים בחנייה כלי רכב העובדים, של העובדים בקניון. ואז מתחילים להגיע כלי רכב של הקונים, כלי רכב של הקונים. עוד פעם, בוא נסביר. בשעה שמונה, המשחק שלנו, הניסוי שלנו מתחיל משמונה בבוקר. שמונה בבוקר אומרים לנו, כבר יש את כלי הרכב של העובדים בקניון. בשמונה בבוקר כבר חונים בחנייה כלי רכב אני כבר, של העובדים בחניון. כבר נותן, זה תהיה הכמות ההתחלתית שלנו. כן? איך בנויה בעיית גידול ותעיכה? MT, כמות אחרי זמן מסוים, שווה ל-M0, כמות התחלתית, כפול איזשהו Q, בחזקת T, בחזקת המחזוריות. אז צריך שיהיה כמות התחלתית. אז כלי הרכב, הכמות ההתחלתית, זה בשמונה בבוקר, זה המספר כלי רכב שיש של העובדים. ואז מתחילים להתמלא, מתמלא באופן מעריכי, עד שעה שתיים. בשעה שתיים הייתה הכמות בחניון גדולה ב-70% מכמות הרכבים שהייתה בו בשעה שמונה. בשעה שמונה היה X רכבים, נסמן את זה X. הכמות הלכה, התחילו להגיע קונים, הכמות הלכה וגדלה באופן מעריכי. מעריכי זאת אומרת שמותר לנו להשתמש בנוסחה הזו. עד שבשעה שתיים היא הייתה גדולה ב-70% ממה שהיה בשמונה בבוקר. כלומר, גדולה מזו ב-70%. איך מגדילים משהו ב-70%? אני אומר לכם דרך קצרה, אני לא ארחיב עכשיו באמצע התרגיל, כי בתרגיל הזה יש עוד כמה אלמנטים שאנחנו צריכים לבחון. אם אני רוצה להגדיל משהו ב-20%, מכפילים ב-1.2. אם אני רוצה להגדיל משהו ב-50%, אני אכפול ב-1.5. אם אני רוצה להגדיל משהו ב-70%, אני אכפול אותו ב-1.7. אם אתם מתחילים לקלוט את הסימן, מה שעומד מאחור הזה. מה שעומד מאחור הזה זה נוסחה 100 פלוס P חלקי 100. רוצים להגדיל משהו ב-20%? בואו נראה במה נכפול אותו. 100 ועוד 20 זה 120, נחלק ל-100. תבדקו במחשבון, תראו זה 1.2. רוצים כמו במקרה הזה, את ה-X הזה, להגדיל אותו ב-70%, אז נעשה 100 ועוד 70 חלקי 100. זה יוצא 170 חלקי 100, זה יוצא 1.7. אז אם אני רוצה להגדיל כמות ב-70%, אני אכפול אותו ב-1.7. כלומר, באותו חניון, בשעה 8 בבוקר, היו X כלי רכב, ובשעה 2 כבר היו 1.7 X כלי רכב. כמות הרכבים, זה. חשב בכמה אחוזים הייתה כמות הרכבים בשעה 4 גדולה מכמותם בשעה 8. יש פה בסעיף הזה, הוא קופץ ישר למשהו, אבל אנחנו צריכים ללכת לאט לאט באסטרטגיה. אנחנו בעיות גידול ותעיכה. הכמות ההתחלתית שלנו, זה הניסוי שלנו, משמונה בבוקר עד שתיים. הכמות ההתחלתית, M0, שווה X. הכמות לאחר שש שעות, משמונה בבוקר עד שש, נקרא לזה M6, שווה 1.7X. כמה זמן חלף, כמה מחזורי זמן חלפו, מדברים איתנו פה כל שעה, ולכן חלפו שש שעות. T שווה 6. אני אלך לנוסחה ונעציב, בואו נציב. MT זה 1.7X, MT זה M6. T במקרה שלנו זה 6, אז M6 שווה M0, כמות התחלתית, כפול Q, ה-Q שלנו לא ידוע, בחזקת T, T שלנו זה 6. אפשר לחלק ב-X, X שונה מ-0, ואז הוא מצטמצם פה, מצטמצם פה, קיבלנו 1.7 שווה Q בחזקת 6. מה אנחנו צריכים לעשות? ללכת למחשבון,
להוציא שורש מסדר שש. כלומר, לעשות שורש שישי, יש לנו את המחשבון, אתם מי שלומד את זה צריך לדעת איך להשתמש, שורש שישי של, ככה אתם עושים במחשבון, יש שם משבצת שש, של 1.7. ואז יוצא לי ש-Q שווה, אני ארשום פה, 1.0924. זה Q. אז מהנתון הזה של 8 בבוקר עד 2 בצהריים, גילינו את Q. באיזה קצב מעריכי הכמות כלי רכב גדלה בכל שעה. בכל שעה. עכשיו אומרים לנו, תחשב בכמה אחוזים כמות הרכבים בשעה 4 לעומת שעה 8. ב-8 יש X. אני צריך לגלות כמה כלי רכב ב-X'ים, כמה כלי רכב היו בשעה 4. אז טוב, עכשיו אנחנו ניקח את הנוסחה ונלך למקום אחר. M. 0, התחלתי זה X. T, רוצים 8, רוצים ב-4. כמה מ-8 עד 4, כמה שעות עוברות? 8. מה אנחנו רוצים? רוצים לדעת את MT, או M8. כמה מכוניות יש לי בשעה 4 אחר הצהריים? אז M8, כאילו, אחרי 8 שעות. M8, שזה הכוונה בשעה 4, שווה לכמות ההתחלתית, X, כפול ה-Q שלנו, ה-Q כבר ידוע, בחזקת T, ה-T שלנו זה 8. ניקח את המחשבון, הנה המספר עדיין רשום פה, ואני אעשה בחזקת, רגע, בחזקת 8. יוצא 2.0289, לא לפחד, X. בשעה 16:04, כאילו אחר הצהריים, כמות המכוניות הייתה 2.0289X. פי כמה גדלה הכמות? פי היה X ועכשיו 2.02. פי 2.02, נכון? אם זה היה X ופה 2X, היינו אומרים זה גדל פי 2. אבל אומרים לנו בכמה אחוזים, חשב בכמה אחוזים הייתה כמות הרכבים בשעה 4 גדולה. זה בעיה, זה צריך לתרגם את זה לאחוזים. בשביל לתרגם לאחוזים, חברים, יש לנו טבלת המראות. בטבלת המראות תמיד יהיה לנו את הדבר כזה. אחוזים, ופה יהיה מספרים. זה יכול להיות כסף, זה יכול להיות סתם מספר. באחוזים תמיד 100%. תמיד רושמים, אחוזים, טבלה, בום, 100%. מול ה-100% נעשה את מה שהיה בהתחלה. מה היה בהתחלה? X. בעמודה הזו אנחנו רושמים את האחוזים, ופה את המספרים. אז אני הולך לרשום את זה פה, 2.0289X, בחלק הזה של מספרים. מה אני רוצה? אני רוצה שהוא יתרגם לי את זה באחוזים. כמה זה באחוזים? X זה 100%, זה השלם, כמו שהיה בהתחלה, כמה אתה באחוזים שווה? אז שיבצתי את זה בטבלה, הטבלה אומרת דבר כזה, תמיד תעשו זה כפול זה, חלקי זה. תמיד, אתם רוצים את זה? תמיד כפל באלכסון. זה כפול זה, חלקי זה. כלומר, המשבצת הזו היא שווה זה כפול, תמיד כפל באלכסון, זה כפול זה, חלקי זה, זה כפול זה, חלקי זה, זה אותו דבר. 2.0289X כפול 100 חלקי X. X ו-X מצטמצם, תעשו 2.0289 כפול 100, זה יהיה 202.89. אז זה 202.89. שימו לב, לא מה השאלות הפשוטות, בסדר? אבל זה בנוי משלבים. עכשיו אני עסוק בלהמיר את זה באחוזים, כמה זה באחוזים. X זה 100%, זו הכמות כלי רכב שהייתה בשעה 4 בחניון. והיא כבר 202.89%. בכמה אחוזים זה גדל? זה היה 100, עכשיו זה 102. עכשיו זה 202, אז בכמה זה גדל? זה גדל ב-102.89. כלומר, זה פחות 100. זה גדל ב-102.89. זה מה שרצו בסעיף א', בסדר? טוב, עכשיו אנחנו הולכים לסיפור אחר נראה לי. החל משעה 9, 4 מתרוקן. דורכת כמות
בואו נראה. החל משעה 4 דועכת הכמות הרחבית מעריכית כך שבשעה 10 בלילה נותרים במגרש חנייה רק הרחבים של עובדי הקניון. חשב כמה אחוזים לשעה דועכת כמות הרחבים בחניון בשעות אלה. אז עכשיו המשחק מתהפך. יש לנו, מתחילים מ-4 ומסיימים ב-10. ב-4, מה כמות כלי הרכב שיש לנו? זו. אז הכמות ההתחלתית, 2.0289X. כמה שעות עוברות? מ-4 עד 10, זה 6 שעות. T שווה 10, 6 שעות עד 10. כמה זה M6? M זה הכמות שיש בחניון אחרי 6 שעות. מה הכמות? אמרו שב-10 נשארת רק הכמות של עובדי הקניון. זוכרים מה זה עובדי הקניון? זה היה X. אז הנה, שיבצנו הכל יפה. זה אפשר לומר M6. כמות התחלתית 2.0289X, זה מה שהיה ב-4. הזמן שיחלוף עד 10 זה 6 שעות. הכמות שתהיה ב-10, כלומר אחרי 6 שעות, זה X. נשתמש בנוסחה. היא אומרת MT, M6, כלומר X שווה כמות התחלתית 2.0289X כפול Q, הפעם Q זה שונה כי זה עכשיו דעיכה, זה לא הולכת וגדלה מה שהיה קודם, אלא דעיכה, זה Q אחר, אבל בחזקת 6. נחלק ב-X כמו שהיה קודם, X מצמצם, אבל לא נהיה פה 0 חברים, בסדר? זה 1, שמצמצם זה 1. 2.89 Q/6. נחלק את המשוואה בזה, ב-2.089, פה זה יצטמצם ונקבל Q/6 שווה 1 חלקי זה. אבל לא צריך להיבהל, כי זה במחשבון. הנה אני עושה 1 חלקי מה שיצא לי קודם. יוצא ש-Q/6 שווה 0.49287. מה עושים? כמו שקודם, מוציאים שורש שישי מהמספר הזה. שורש Q שווה שורש שישי של המספר הזה. 0.49287. זו התשובה. אז אני כבר עושה 6, ובפנים אני אכניס את האנסר. והוא אומר לי Q שווה 0.8887. מצאנו את Q. אבל הם רוצים להציק לנו, והם לא אומרים לנו פי כמה היא דועכת. פי כמה היא דועכת, אז הייתי אומר להם פי 0.887 כל שעה. בכמה אחוזים לשעה דועכת, זה כל שעה. צריך לתרגם את זה לאחוזים. אז איך זה הולך? תרשמו לכם עוד נוסחה שצריך אותה בנוסף לנוסחה הזו. זה הקשר בין ה-Q לבין האחוזים. זה הנוסחה, אני רושם אותה. Q. תמיד Q שווה 100 פלוס מינוס האחוז חלקי 100. אם זה גידול, אנחנו עושים ועוד. אם זה דעיכה, אנחנו עושים פחות. במקרה שלנו זה דעיכה. ה-Q שלנו זה 0.8887 שווה ל-100 פחות האחוז. האחוז זה מה שהם מחפשים. בכמה אחוזים היא פוחתת כל שעה. כמה אחוזים שעה דועכת, פוחתת, לחלק ל-100. גם פה לא להיבהל, אפשר להוסיף פה 1, נכון? 0.87 חלקי 1 זה 0.87. זה חלקי זה. למה עשיתי חלקי 1? שיהיה נוכל להבין כפל בהצלבה. נעשה זה כפול זה. תעשו במחשבון, זה יוצא 88.87. שווה 1 כפול זה, זה 100 מינוס פי. בואו נראה. אני מעביר לצד השני את המאה, מינוס מאה, זה יוצא פי, או מינוס פי, נשאר פה מינוס פי, שווה מינוס 11.13, נכפול במינוס 1, כמובן, ונקבל שפי שווה 11.13. זה האחוזים שזה פוחת כל שעה, 11.13 אחוז, בסדר? מי שרואה סטיות 11.11, 11.115, וכולי, זה בסדר, זה בטווח, זה הכל טוב. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.